זה אני ואמא, אנחנו שותים תה עכשיו. אני שותה תה, ואמא שותה קפה. זה קפה שחור, נכון אמא? כן, קפה שחור. אמא שותה קפה שחור. רוצה לשים את זה איפה? כן. לא רואים את התה, לא? ואת הקפה שלך, לא רואים אותו. רגע. ברוך אתה אדוני אלוהינו שכולנו לדברו. לא, מספיק. כמה אני ארורים. נצא לנו עוד פעם את הקפה שלך. זה קפה שחור. תתני לגימה, אמא. תראי את הקפה שחור למצלמה. כן, יופי. וואי, אפשר ליהנות גם מדברים קטנים. אז איזה יופי, הכל זה נשמר בענן, אה? הכל שהולך לאינטרנט זה נשמר בענן. ברוך אתה אדוני אלוהינו בורא לבני מזונות. זה פטי בר בשביתים. טוב לי בחיים, אמא. פטי בר. כל היום פטי בר. תראה איזה תמונה יפה שאנחנו זוללים ונהנים. די, אמא. אני רוצה כל יום למחלקה הפתוחה. גם מפה אפשר ליהנות. אפשר לא יוצא. בטח, העיקר שאני מצלם את עצמי אוכל, לא? לא, גם יוצא מהמקום בדרך. מה חשבת, בכל דבר זה לא יעשה. מי שעשה את זה משתי אביב השם, שרף לו גיהנום. בטוח. מה, זה ככה שתי תינוקות ולשחוט אותם ככה? זה לא נורמלי, אפילו לא רוצה להגיד את המילה, אבל זה לא נורמלי. מה שעשו לביבה זה לא נורמלי, מסכנים התינוקות האלה. נכון, נכון. לא אמא, גמרת את הקפה? אני מצלם אותך בינתיים ככה. זה שנה. לא קצת. אפשר לשים את הפלט.
ככה יותר נורמלי. כן. יש עד 10 דקות צילום, עוד 5 דקות. זה כמו רחפן עכשיו הפך להיות. איך את אוהבת קפה, אה? כן. ותסיימי את הקפה, תראי למצלמה שסיימת אותו. שלא יראו את הכללית. אוקיי, טוב. מבין? כן. שש דקות זה בסדר. כל התמונות שאנחנו אוכלים שמורות בענן. זהו, סיימת את הקפה? סיימת? תן לי קצת. תראי את הקפה למצלמה, תראי אותו. שתית הכל כבר, שתית הכל. כל שלמה של קפה שתית. איך את עם נשיקה? זה היה כיף.